שלום לכם, ערב טוב, ברוכים הבאים לאצטדיון טוטו באקו. אנחנו עם הפועל אקו מול הפועל אום אל פחם. הנה השחקנים כבר עולים אל המגרש, שחקנים של שתי הקבוצות. בצבע הכהה בשחור זאת תהיה אום אל פחם, בצבע הלבן זאת תהיה הפועל אקו, הקבוצה המקומית, וגם לא מעט לבנים באזור הרחבה. אז בואו נראה מה אקו עושה עם זה. כדור על הקרקע, הנה הוא, או, זה יפה! וזה גם כמעט נכנס! זה, זו הייתה בעיטה מאוד יפה של גולן. יציאה של דיבה משאיר את זה בקלאסה. זה בוודאות תרגיל שעובדים עליו באימונים. דיבה, הבלם, אולי שכולם מצפים שייכנס פנימה לנגוח. מגביה את זה טוב, נגיחה פעם אחת, ניסיון הרחקה, ובסוף הורדת הכדור, אנס מחמיד, וזה לרשת! נבדל! יש נבדל! עוזר השופט מרים את הדגל, נבדל! הזווית הזאת כנראה לנו קצת יותר קשה לראות את זה. נשים אותו במהירות פנימה, עכשיו ינסה להגיע ריאן, הנה באה המסירה, ומעביר, והצירה הגדולה של השוער, עוד ניסיון אחד, האם בכל זאת? לא! איזו החטאה של זי אחמד! לא יאמן. לא יאמן. יש שחקן פגוע על הדשא של הפועל אום אל פחם. הם באים בטענות לשופט, קודם כל. בואו ננסה לראות קודם כל מה היה שם. כאן הניסיון הראשון של טפר, ופה זי אחמד מסתובב, אבל בועט החוצה. מבט נוסף טפר, צירה יפה של השוער בומשטיין, וכאן גיא אביב ננסה להשתלט וגם מצליח, שולח את הכדור קדימה, ויש את מרקוס דיניז שיגיע לכדור. הייתה שם עבירה עליו של ריאן, הוא גם בא להתנצל בדרך. מרקוס דיניס קיבל איזושהי מכה בראש, ומיד בירן אומר לצוות הרפואי להיכנס. הנה, עכשיו יש פה איזו שיחה בין העוזר בין אלעד סולר ועומר בירן. אדום! יש כרטיס אדום! יד חאג' מורחק. דגל הקרן, כדור של סמך מרה, ובסוף זה לא הולך לרשת! איזו עצירה של רזי אבו חמדן, עכשיו גם מאגרף את הכדור, עוד ניסיון, מוחמד מחמיד מנסה, לבו של קובי מור, ואום אל פחם לא מצליחה להפגיע, ואת סמך מרה ליד הכדור. בתוספת הזמן, מרה לא מדויק. הזדמנות שנייה להגביה, עכשיו זה יותר טוב. ונגיד את עבודה טובה של השוער, עכשיו הבעיטה פנימה! הנה אתה נכנס! קובי מור! אום אל פחם! בסוף מצליחה להבקיע! בסוף אולי בדרך לקחת 3 נקודות! עמוק בתוך תוספת הזמן, דקה 94! וקובי מור כובש! אלון זיו ניסה לשמור עם הקבוצה שלו, אבל הנה מבט נוסף, פה הרדי אבו חמדן נושא נכון, אבל כאן קובי מור עם הפלש אל הרשת, ביתה נהדרת בין כולם, אום אל פחם מנצחת 1-0 גדול בתוספת הזמן.